מה הסיכוי שלך לעבור את הגיבוש? אז יש לי המון ניסיון כבר למעלה מ-40 שנה מאז שאני עשיתי את הגיבוש, וגם כמדריך בגיבושים. היום בדיוק דיברתי עם אדם יקר, לוחם ומפקד ב-669, שסיפר לי כמה היה טראומטי לפגוש אותי בגיבוש. אבל אני רוצה לספר לכם עליכם. ועל מה הסיפור? פה בספר שלי, הדרך לקרבי, אני אספר כל מיני סיפורים, אחד מהם בעמוד 137 על זאביק. זאביק היה החניך שלי לפני 36 שנה. הגיע בכיתה י"א, ובסוף כיתה י"ב הוא אמר לי שהוא מתגייס לגולני ורוצה להגיע לסיירת. אמרתי לו, טוב, שיהיה הרבה בהצלחה. בתוך תוכי אמרתי, אין לו סיכוי. למה? הוא אומנם משתפר דרמטית, אבל סיירת גולני אז, לא היו הרבה יחידות מובחרות אז, לא היה את אגוז, ומעט יחידות יחסי. סיירת גולני הייתה יחידה משוגעת, שגם מי שנושר מהשייטת ומגיע אליהם, קשה להחזיק מעמד. היו משוגעים, והוא רוצה להגיע לסיירת. טוב, התגייס, החלתי לו בהצלחה בתוך תוכי, אמרתי, אין לו סיכוי. ואני מחכה. ואז אחרי הגיבוש, הוא מתקשר אליי ביום שישי, אני זוכר את זה כאילו זה היה עכשיו, ואני יושב ככה שישי בשתיים בצהריים, זאביק היה קול מאוד מאוד מרדים, אז תחשבו עוד בשישי בצהריים, שאתה עייף, רוצה ללכת לישון, ואז הוא בקול העייף שלו מספר לי על הגיבוש וכמה זה. ואז באיזשהו שלב הוא אומר לי, והתייבשתי, קיבלתי עירוי, אבל אמרתי, אני לא מוכן לחתום ויתור. וכאן אמרתי, וואו, אולי הוא סיים את הגיבוש, שזה כל הכבוד. להתקבל אין סיכוי. ואז הוא מגיע לי, הוא ממשיך ככה עד סוף הגיבוש, ואז הוא אומר לי, והתקבלתי. אני אומר לו, ואני כמעט נרדם, כן? שתיים בצהריים, הקול המרדים שלו. אני אומר לו, מה? הוא אומר לי, התקבלתי. התקבלתי לסיירת גולני. וואו, זה היה מטורף. כשסיימתי את השיחה, עכשיו תהיו מוכנים לבומבה, בום, דפקתי עליה ככה על השולחן, ראיתי, וואו. וואו, אני זוכר אחרי זה, למדתי בתואר ראשון בווינגייט, באתי ביום ראשון, סיפרתי את זה לכמה חבר'ה מהכיתה, ואמרתי, היו מוצאים לי מכונית מפוארת, זוכר שאמרתי, BMW חדש, מול הסיפור הזה, שתלך ה-BMW. הוא לימד אותי שיעור חשוב מאוד, והשיעור הוא גם לגביכם. ולכן, כל מי שמאז שואל אותי, יובל, מה הסיכויים שלי לעבור? אני מאוד נזהר, תמיד יש לי את הסיפור של זאביק, ולכן, גם אם אני חושב שמישהו יש לו סיכויים יותר נמוכים, אני לא אומר את זה. כי יש, קודם כל, הרבה דברים שאנחנו לא יודעים שמתגלים בזמן אמת. אנשים שהיו שקטים, פתאום פורחים בזמן לחץ, בזמן הלחמה, ואנשים שהיו כאלה גדולים, פתאום, חלק מהם, לפעמים, בזמן האמיתי, אתה לא רואה אותם, נלחצים ובורחים. וזאביק שלימד אותי שיעור חשוב על ענווה, והבן אדם מאז לא עוצר. לא בזכות הכישרון שלו, בזכות עבודה קשה, בזכות זה שהוא נחוש. הבן אדם הזה, תמיד אני מספר כדוגמה, הוא בלתי שביר. מאז, יש עוד סיפורים, רצה להיות מאבטח באלעל, ולא התקבל, וניסה שוב, ושוב בסוף התקבל, ואחרי זה החליט שרוצה להיות וטרינר. היום הוא תותח על בתחום. בקיצור, חבר'ה, כשאתם הולכים לפני גיבוש, תזכרו את הסיפור שלו כסיפור השראה, וגם אם אתם לא התותחים הכי גדולים, תמיד יש, בכל גיבוש, יש את הזאביק הזה, החבר'ה שלא בנו עליהם, ופתאום שם הם פורחים. שם, ותזכרו, הסיפור הוא לא רק להתקבל. זאביק סיים מסלול בסיירת גולני כשהיה לו את הפקל הכי קשה שיכול להיות, שזה פקל מרגמה. כל הציוד על הגב, משקל של 40 קילו, משהו מטורף, והוא החזיק מעמד במסלול הכי קשה בצהל שהיה אז בסיירת גולני. אז קחו את הסיפור הזה כהשראה, ואם אתם כרגע תותחים או כוכבים, תזכרו לא לעולם חוסן. כלומר, אם אתם לא תשקיעו, לא תתמידו ולא תגלו ענווה וצניעות, לא בטוח שתצליחו. אז שיהיה לכולכם בהצלחה.